אומרים שתיקח את העיר למקום חילוני. זה פייק ניוז גמור. המפתח להצלחה של ראש עיר באשקלון הוא שהוא ראש עיר של כולם. אני בהחלט מתחייב להיות ראש עיר של כולם. גם של הציבור הדתי, גם של החילוני, גם של הוותיק וגם של העולה. וזה המפתח להצלחה פה, אני באמת מאמין, מכל הלב. שמאשקלון יכולה לצאת בשורה של אחדות לכל עם ישראל. איך אנשים מגוונים מסיפורי רקע שונים מצליחים לחיות ביחד. וזו המשימה שלי, וככה בעיניי מצליחים. הציבור הדתי חייב לקבל את צרכי הציבור שלו, בתי תפילה, מוסדות חינוך, וככה הלאה, אירועי תרבות, וככה הלאה. בעבודה משותפת עם נציגי הציבור הדתי, כפי שהציבור החילוני צריך לקבל, כפי שהציבור העולה צריך לקבל. חובה שכל ציבור יקבל את חלקו, זה נהנה וזה לא חסר, וזו המשימה שלי. אני מבטיח ומתחייב לציבור הדתי וגם לציבור החילוני, לסטטוס קוו. סטטוס קוו, כפי שאנחנו חיים היום, ואני מאמין שאפשר לבנות את זה כך, שמאשקלון תצא בשורה לכל עם ישראל.